ראשון לציון 2019, סתיו ויינר, בן ה-16 מראשון לציון, נגד רועי ויגודמן. בן ה-17, גם הוא מראשון לציון, וזה הבן של אוז ויגודמן. הבן של אוז האגדי! ששיחק בזמנו בהפועל גבעתיים ובראשון לציון. וגם בגבעתיים, מורה ומחנך בישראל לחינוך גופני בבית הספר בליך בשנים האחרונות. תכף נראה את הבן שלו. שש, שמונה, עשר, 12, כדור זהב, וויינר עובר לעמדה האחרונה. חמש עשרה, 18. האמת, לא כל כך נראה לי 16 ו-17, נראה לי פחות, אבל ידיד יש. 22, סתיו ויינר. זה היה סתיו ויינר. עכשיו, רואי, ויגודמן. שתיים. עלה זורק כמו אבא. אבא, הייתה ידיד. שלוש. זה ידיד משישה מטר לא מחתיק כדור. כן. שבע. אבא שלו שיחק בעמדות הגארד, בעיקר בעמדת השוטינג גארד. אם אתה עשה לו שם, אתה יודע מה, יותר מכל קבוצה אחרת בהפועל גבעתיים, אני מסכים איתך בעניין הזה, של שנות ה-90. הילד קולע. 20. הילד קולע. ויש לנו מנצח. הילד קולע. 20. והוא המנצח מראשון לציון, רועי ויגודמן, בן ה-17. סחטן ואהלן.